תביא לי את גיא פלג על משפט נתניהו היום, בסדר? איך הוא דיבר על... לא קשור בכלל. תקח שנייה את גיא פלג במשפט נתניהו, שתבינו מה קורה פה במשך שנים, לא רק בעניין הזה, זה נכון. לא איפה שאתה לא שם את הראש, איפה שאתה לא נוגע, זה הכל מושחת, זה פשוט אירוע מטורף. תראו איך האיש הזה, איך שמרשה לעצמו היום בכלל להוציא את הפרצוף שלו מהבית, יושב באולפן תרעלת ולת העמולה, ייאוש, דכדוך, כניעה ושביזות 12, ואיך הוא מדבר על ראש הממשלה נתניהו במשפט שלו, בבקשה. כאן יש נאשם בפלילים שממש חטף את ההגה של המשפט הזה, וזה כל כך סימבולי שהוא תובע, צריכים להסביר לו, צריכים להצטדק בפניו. על מה? על זה שעיתונאים שאלו אותו שאלה. לא בא לו שישאלו אותו שאלה, זה לא נעים לו. אז הוא קורא אותה לסדר. ככה זה כל השנים. והטקסטים, והזה, ומתוך החקירות, והכל זלזול, ולבזות, ולהשפיל את המחנה, את ראש המחנה, את ראש הממשלה, הכל, עד שזה מגיע בסוף, בקצה, לפגיעה בלוחמי צה"ל. לפגיעה, לעלילה שהם אנסו מחבל נוח'בה. זה הפרצוף הזה.